המלך בשדה, הקדוש ברוך הוא מחכה לנו, שאנחנו נבוא אליו בעזרת השם, ונגיד לו את כל אשר על ליבנו. מהי הדרך הנכונה באמת להוציא מהאלול הזה את התמצית של התמצית עבורנו, על מנת שתהיה לנו את השנה הכי טובה שיש? האם צריכים להגיע שמחים? האם צריכים להגיע מפוחדים? על כל הדברים האלה, הרב גלעד יענה לנו. שלום עליך, הרב יונתן גלעד. שלום, דורון היקר, איזה אור יש לך. שבשמוע אותך, אני מחזיר אור. אתה, יש לך אור, אני מחזיר אותו פשוט. תודה רבה, תודה רבה, מצוין. השתבח הבורא, טוב לראות אותך. גם אותך, איזה כיף. יש פה איזה תה קר מרענן כזה, הרב ייתן לנו ככה איזה ברכה. בוא נלך על זה. אם אתה הכנת... לא יודע. סברי מרענן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. כבוד הרב. הנושא שלנו היום זה חודש אלול. בימים נוראים. אלול אני לדודי ודודי לי. עכשיו, אני יודע שזה חודש הרחמים והסליחות. ובמקום מסוים זה נורא נורא מרגיע אותי, זה נורא מנחם אותי. שיש רגע בשנה שאני באמת יכול לבוא ולבקש סליחה, והקדוש ברוך הוא מבין אותי, להתנקות. העניין הוא, איזו גישה היא נכונה להגיע איתה לחודש אלול? האם זה צריך לבוא בפחד, או שצריך לבוא בשמחה? איך אני מגיע לאלול? כי קיבלתי על זה כבר כמה הערות, תוך כדי הסליחות. אתה יכול לדעת, כאילו, כנראה באתי קצת שמח כן, מדי. כן, כן, כן. תשמע, אתה שואל שאלה, איך אומרים ברחוב, בשכונה פצצה. למה? כי זה נושא באמת מפציץ. למה אני אומר את זה? יש כמה גישות בדבר הזה, ואנשים מתבלבלים ומסתבכים, אז בוא ננסה לעשות סדר, ותראה מה הלב שלך אומר. מצד אחד אמרת דבר נכון, זה חודש של רחמים, של סליחות. איזה כיף שמישהו מרחם, מישהו סולח. אומר לך להתחבק איתו, אתה מרגיש איתו הכי בנוח. מצד שני, אומרים לנו, יש משפט, יש משפט. ואם היה לך משפט עכשיו בבית המשפט העליון, זה בכלל מפחיד. מה קורה שם? וצריך להתכונן, ועורך דין. אז רגע, אז אני בלחץ. או אני שמח, או אני רגוע, מה קורה? וזה מבלבל, וזה מלחיץ. אז יש נקודה אחת שאולי אנחנו שוכחים לפעמים. יש משפט. יש דין. ויש גם שופט. אבל השופט הוא אבא. השופט הוא אבא שלנו. מי שופט אותי? אם הייתי יכול לבחור מישהו בעולם שישפוט אותי, אתה עכשיו בוא אומרים לך, יש משפט, מי אתה רוצה שישפוט אותך? רק אבא. רק אבא. אבל תשמע, אבא לפעמים גם... כן, אבל זה אבא. הוא אוהב אותי? הוא יעשה הכי טוב בשבילי. אז זה בעצם שילוב של השניים. מצד אחד, אני מאושר ושמח כי אבא שופט. מצד שני, אני כן תופס קצת אחריות. מנסה, בכל זאת, אני לא עכשיו בא לאבא, מה קורה? בכל זאת, יש משפט, יש קהל, כן? אני לא יכול לבוא, אבא, מה קורה? לא. אבל אני מכין את עצמי. אני עובר קצת על מה היה, מה לא היה. הרי יש סיבה למשפט. אבל אני מבין שאם אבא הוא השופט, משפט לטובתי, לשפר אותי, לשדרג אותי, אני קורא לזה, לתת לי שנה יותר מוצלחת. זה לא עכשיו ישבור אותי, אלא זה אמור לבנות אותי. בטח שבדיוק, בדיוק. אז אתה יודע, אנשים בסליחות, יש אנשים שמאוד מתענגים על הסליחות, וזה מצוין. ויש אנשים שאומרים, לא צריך להיות ככה ב... תמצא את הלב שלך, את המקום שלך עם הידיעה, אבא הוא השופט, אבא אוהב אותי, ואבא רוצה לשדרג לי את השנה הבאה, אתה מגיע לשם אחרת. זה משהו אחר כבר. רציתי לשאול את הרב, הרי הימים שאנחנו מכינים את עצמנו עד ראש השנה, אלה 40 יום, נכון? נכון. ויש עניין עם המספר 40. גם העניין של השינוי מידה רעה, אומרים, עבודה סזיפית של 40 יום. נכון. ויש עוד המון המון דוגמאות, אם זה המבול, זה היה 40 יום. נכון. מצירת הוולד, 40 יום. כן. מה מסמל המספר 40? למה דווקא 40 יום? אז קודם כל כבר נגיד, אם יש לנו צופים מגיל 40 ומעלה, תשמחו. אתה יודע, בעולם זה גיל, זה משבר העמידה, זה משבר החיים, אנשים שאני מקצוע, מחפשים את עצמם, זה טוב, זה טוב. רואים שבגיל 40 קורה משהו. אתה יש לך עוד קצת זמן. אני כבר עברתי את זה. זה בסדר. אני כבר עברתי שם. עברתי את זה, זה לא פשוט. בגיל 40 קורה משהו. למה? ספר יצירה, מיוחס לאברהם אבינו. ספר עם כל סודות הבריאה, כל סודות הקבלה, הכל שם.
וסודות האותיות. 40 זה האות מם. האות מם מייצגת את המים. מים, מם. התכונה, יש הרבה תכונות טובות למים. המון. זה שתייה. חיים. זה חיים. זה טהרה. אבל יש עוד דבר ששוכחים. מים יש להם תכונה להוליך, להוביל. שלח לחמך על פני המים, תשים משהו, המים כבר ייקחו את זה הלאה. מים, מם, 40, זה מצב, זה מציאות שאפשר סוף סוף לקבל את העזרה להגיע ממקום א' שאתה נמצא בו, למקום ב' שכל כך רצית להגיע לה ולא ידעת איך. יפה. אז סוף סוף יש לך איזה מוליך. יש לך את ההזדמנות לעלות על איזה רפסודה שתיקח אותך סוף סוף מהמקום שאתה מרגיש תקוע בו, מבוסס בו, כבר אין שינוי. 40 יום, איך אמרת, סגולה להתפלל על זיווג 40 יום, על מידה רעה 40 יום לבקש על זה, להפסיק את הכעס, להפסיק את הכעס, בורא עולם, קח ממני את הכעס. יצירת הוולד, חיים חדשים, זה 40 יום. וכו', לכל הדוגמאות שהבאת המדהימות, המבול, זה היה טהרה לעולם. זה הוליך את העולם ממצב של חטא נוראי למצב של התחלה חדשה. מקווה, 40 סאה. מילימטר פחות, זה כבר לא מקווה, זה לא טהרה. אז זה הסוד, בימים האלה, תתיישב בתוך הימים האלה, תעשה את הפעולות הנכונות, אבל תדע שכבר אתה מולך אל כיוון טוב יותר, מקום טוב יותר, וזה מה שאמרנו, אל המקום הזה ששם אבא רוצה לתת לי שנה טובה יותר. מהמם, כבוד הרב. באמת, העניין הזה של המוליך, מוביל, שאתה עובר באמת מגדה לגדה, זה מהמם, וכל מה שאמרתי עכשיו התחיל באות מם. בדיוק. מוליך, מוביל ומהמם. יפה. רב, אמרת לי גם מקודם על העניין הזה שצריך לשמוח, אבל בצורה של כאילו באיזו יראה מסוימת. איך הרב אמר את זה? יש פסוק. גילו ברעדה. איך זה מסתדר? גילו זה לחגוג, זה לשמוח. ברעדה זה, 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 זה פחד מוות, לא? אז זהו שלא. זה באמת לא ככה. גילו זה שמחה. מה זה הברעדה הזה? אז נראה לי שאתה, אז דיברנו מקודם קצת, אמרת לי, אבל זה ימים נוראים, איך אמרת? מה שאלת אותי? זהו, שנורא, זה מילה ש... משמעות כזה לא נעימה. משמעות נוראית. בדיוק. אתה מבין? דבר שהוא נורא, זה מזעזע, זה קשה. זה לא המשמעות של המילה. ימים נוראים, כאילו הימים הכי גרועים בשנה, לא. נוראים מלשון יראה. טוב, אז מה זה יראה? נו, יראה זה פחד. לא נכון. וזה גם אנחנו טועים הרבה פעמים. בגלל זה יש מילה פחד, ויש מילה יראה. פחד זה אותיות דחף. פחד זה משהו שמתפרץ בך, זה איזו שהיא תגובתיות למשהו, שמפחיד אותך. יראה זה אותיות ראייה. מה זה אומר אותיות ראייה? שבן אדם מתבונן. שבן אדם סוף סוף, אתה יודע, פעם אחת בשנה אולי, פוקח את העיניים ומתבונן מסביבו, וואו, איזה עולם יש לי פה? איזה תנאים בורא עולם נתן לי, איזה חיים, וזה ממלא אותו ברצון להיות טוב יותר. זה יראה, יראה מלשון ראייה, זה גם אותיות אריה, שמחודש אב מוליך אותנו לחודש אלול. זה כוח, זה עוצמה, זה לא להיות איזה מסכן מפוחד. ולכן אפשר לגיל, לשמוח, ביראה. אני שמח ממה שאני רואה וממה שזה פועל עליי, זה פועל עליי להשתפר, להוליך את עצמי למקום טוב יותר. אתה יודע, פעם אמרתי איזה משהו, זה חידוש כזה. מגלה לך פעם ראשונה. או. כן. מה ההבדל בין רשע לצדיק? אז טוב, כל אחד יודע, הוא רע והוא טוב. אמרתי, זה רמוז במילים. תשמע דבר נפלא. רשע, רש עין. תחלק את המילה, רש עין. הוא אני בהסתכלות שלו. הוא תמיד רואה מה חסר, הוא רואה את הרש. רשע הוא רואה תמיד מה אין, מה אין, מה חסר, מה דפוק, מה מקולקל, מה דפקט, טה, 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 טה. ולכן, תמיד הוא ממורמר, תמיד לא טוב לו, ומשם הוא מגיע לדברים הכי גרועים. אבל מה זה צדיק? תראה את האותיות, צדיק, צד, יוד, קוף. צד, יוד קטנה. האדם שהוא צייד, זה אדם שמחפש, מחפש, רוצה לצוד משהו. אפילו יוד קטנה, אפילו סימן קטן של יוד, של בורא עולם, קטן, הוא מחפש לצוד אותו, אוי. לשמוח בו, להגיד עליו תודה. זה האדם שתמיד יגיד תודה ותמיד יצליח, וגם אם אתה נפילה קטנה, יש כל כך הרבה טוב לשמוח בה, ישר חוזר לדרך. קוצו של יוד. בדיוק. יאללה. זה גילו ברעדה. זה יפה. חידוש. חזק, פגז. פגז. אפילו כחוט השערה. לגמרי. המלך בשדה. מה יותר מזה? מה יותר מזה?
דבר ככה עם הקדוש ברוך הוא. עצם הקשר עם הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, שעצם כשבן אדם קופץ עצמו להגיע להתבודדות, בדרך כלל הוא בא כי הוא רוצה לדבר, כי הוא רוצה לתקן, כי הוא רוצה לסדר דברים אצלו, וככל שהדבר הזה מתקדם, הוא שמח על עצם הקשר. מאשר, על החיבור. מאשר על ההיענות, על הצרכים שלו. וזה זה פשוט, זה מדהים. וזה בדיוק הזמן להתחיל את זה. בדיוק, המלך בשדה. בדיוק. עכשיו הוא פה, הוא מחכה פה, לנו. נכון. השתבח שמו לעד. אתה יודע, צמח צדק, אחד מגדולי האדמו"רים, הוא סיפר את המשל שאמרת על המלך בשדה. אבל הוא מוסיף עוד נקודה. הוא אומר, כל השנה המלך בארמון. אפשר להגיע אליו, אבל זה בירוקרטיה, זה תהליך. אפשר, אבל זה לא קל. כשהמלך יוצא לשדה, יוצא לטייל, הנה, כמו שאנחנו פה עכשיו בכיף, עם התה הטוב שהכנת לנו, תראה איזה תענוג. אבל הוא כותב, והמלך מראה פנים שוחקות לכל אחד. הוא גם מאיר פנים, הוא שמח שניגשים אליו. לא שאתה עומד בצד אומר, לא נעים לי, וואי, לא נעים, מה, זה השומרים, כלום. הוא עושה לך, בוא, בכבוד, בוא. איזה כיף זה. אז מצד אחד זה מלך, אני לא אתנהג עכשיו, התפרע. מצד שני, זה גם אבא. ומצד שני אומר לי פנים, הוא בא, הוא רוצה לחבק אותי, הוא רוצה לקרב אותי. איזה הזדמנות מתי, איך אמרת, עכשיו. לקפוץ על העגלה ולהכיר אותו, ואז ניקח את זה לכל השנה כולה, את הקרבה הזו ואת השמחה הזו. הלוואי, בעזרת השם, אמן כן יהי רצון. אמן. תודה רבה, כבוד הרב. איזה כיף היה לנו. אין כמוך. אין כמוהו ואין כמוך. השתבח שמו. תודה רבה. אני לדודי ודודי לי, הימים הנוראים בעצם באים לסמל לנו את עניין היראה ולא את עניין הפחד. כמו שהרב אמר, גילו לפניו ברעדה. שצריכים להיות שמחים ולבוא עם היראה שבעצם היא הראייה שלנו לימים האלה, לשמוח, לדעת שהקדוש ברוך הוא מחכה לנו, המלך בשדה, ולמצוא את נקודת החיבור הכי אמיתית והכי טובה על מנת שתהיה לנו בעזרת השם את השנה הכי טובה בעולם, ובכללי גם את החיים הכי טובים בעולם. אמן כן יהי רצון.